זה היה ב3 באוקטובר 2019, הייתי בנסיעת רכבת צפונה מהמרכז. קיבלתי טלפון מגיסתי, מלילי, אחות של אשתי. קרה דבר איום ונורא, אלירן רצח את מיכל. קוראים לי ירדן פריימן, בן 39, גר ברמת הגולן, נשוי לליאת, אבא ל4 ילדים. אשתי ואני שנינו עוסקים בחינוך, מאוד משפחתיים, חיים במושב, עם קהילה. הטרגדיה שפקדה אותנו לפני 3.5 שנים, ממש, אני מרגיש, שינתה את החיים שלנו בהרבה מובנים. ערב טוב, בשעות הערב נמצאה אישה ללא רוח חיים. אשתי היא האחותה הגדולה של מיכל סלע. את מיכל אני הכרתי מאז שהייתה בת 16. תמיד ידעתי שהיא נשמה מאוד מאוד גדולה. הייתה מחוברת לעצמה בצבעונית ואהבה את החיים. הבן אדם הכי פחות שיפוטי שאני מכיר עד היום. מוקפת בחברות, תמיד. ואלירן, שהיה מבחינתנו אדם רגיש, עובד עם נוער בסיכון. יום אחרי הרצח, אחרי שהוא רצח את אחותה, אז ליאת העידה במשטרה ואמרו לה, תגידי, מה שאת יודעת לספר לנו על אלירן מלול, והיא אמרה, אלירן הוא לב על 2 רגליים, אדם שלא מסוגל לפגוע בזבוב. זה יום אחרי שהוא רצח את אחותה, כלומר, הסיפור פשוט לא התכנס. הסתבר בדיעבד שאלירן רצח אותה בלילה, הוא נשאר עם הגופה של מיכל ועם התינוקת שלהם בבית במשך 17 שעות, אז הוא דקר את עצמו בבטן, ויצא לשכנה ואמר, אשתי ואני ניסינו להתאבד. אז הגיעה המשטרה, אז אני קיבלתי את ההודעה ואת השיחת טלפון מלילי. ואנחנו מגיעים, אשתי ואני, שאנחנו כמעט לא מצליחים לדבר בינינו. כל הזמן אנחנו מוקפים באנשים והכל. ורגע לפני הלוויה, אנחנו נפגשים לשנייה, ואז היא אומרת לי, אנחנו צריכים לדבר על הבת של מיכל. היה לי ברור שאנחנו ניקח אותה. וזהו. מהיום של הרצח, אשתי הגיעה לבית, היא לקחה אותה, היא חיבקה אותה, היא הרדימה אותה, ומאותו יום היא איתנו. משפחה לכל דבר, 4 ילדים מקסימים. התקופה שאחרי הרצח הייתה תקופה מאוד קשה. אלירן הצליח לשתות אותי, הצליח לשתות את כולנו, והתחלנו להבין שלא הייתה לנו דרך להציל את מיכל עם הידע שהיה לנו אז. כשאני דמיינתי איך נראית אישה, כשהייתי רואה פרסומות של נשים שחיות באלימות, תמיד בתמונות היו נשים עם פלסטר על הפה, ונשים עם פנס בעין, ואיזה גבר אלים כזה, איזה אגרוף שהוא משהו עם המון זעם. זה לא זה. אלירן היה גבר אלים כי הוא היה קנאי אובססיבי, שהוא סוג הרבה יותר מסוכן כי הרבה יותר קשה לזהות אותו. הוא הראה כגבר רגיש ומקסים ומתחשב, יכול להיות. הוא יכול להיות רופא והוא יכול להיות מהנדס, אבל יש לו בעיה, יש לו איזשהו צורך פנימי עמוק להיות בשליטה על בת הזוג שלו. זה התמכרות, התמכרות זה שליטה. ברגע שאדם מכור לסמים, ואני בא ואני לוקח לו את הסמים, אז הוא התפרץ עליי. כשהאישה באה ואומרת לו, אני עוזבת אותך, מבחינתו זה הכל או כלום. מבחינתו הוא הרגע, אין משמעות לחיים שלו בלי אותה אישה, ואין משמעות לחיים שלה אם היא לא איתו. וזה מה שקרה למיכל. מיכל ידעה שאלירן קנאי, היא העירה לו את זה כמה פעמים, וכשאמרה לו, אני רוצה להיפרד ממך, והתחילה לארוז תיק, אז הוא תקף אותה. יש הבדל במשמעות של קנאה ברגע שרגש הופך למעשה. אני בן 16, ואני אומר לחברה שלי, תקשיבי, זה שאת לבושה ככה, ואת יוצאת עכשיו למסיבה בלעדיי, ואני יודע שיש שם גברים, ואני יודע איך בנים אחרים חושבים, ותדעי שזה גורם לי להרגיש מאוד לא בנוח. האם זה בסדר? אני מאמין באופן אישי שזה בסדר, וזה חשוב להגיד דבר כזה. אבל אם הייתי משנה, ובסוף המשפט הייתי אומר לה, ובגלל זה אני לא מרשה לך ללכת למסיבה הזאת, ובגלל זה עכשיו את חייבת ללכת להחליף בגדים, כי אני לא מוכן שתצאי ככה מהבית, שם הרגש הפך למעשה. שם אני לוקח בעלות על הקשר שלנו, ואני אחליט איך אנחנו נעשה אותו ואיך אנחנו נתנהל. תסתכלו לי בעיניים. מיכל נרצחה בידי האיש שלה, אלירן מלול. יש עוד אלפים, אולי מאות אלפים, שזה אצלם בבית פה בישראל, ואנחנו לא יודעים מזה. ואז הגיעה ההחלטה, אמרנו, היא זכרה מהפכה, אנחנו רוצים להקים עמותה שתעשה הפיכה בתחום הזה של מלחמה באלימות במשפחה. מיכל אדם שהפיץ אור כל החיים שלו. והמטרה שלנו בעמותה היא להגדיל את האור של הרבה מאוד נשים שנמצאות במערכת יחסים אלימה, ולמצוא פתרונות שהן פתרונות של מניעה. פורום קיבל המון דחיפה, כל הזמן רק רצו לדחוף אותו עוד ועוד קדימה. והבנו שיש פה משהו מדהים. אנחנו פתאום מתעסקים גם בחינוך וגם בשינוי חקיקה וגם בקמפיינים ברשתות וגם בפיתוחים טכנולוגיים. היינו מוקפים באנשים טובים שרק רצו לעזור לנו בלי שום ציפייה לתמורה או משהו כזה, וזה מאוד נתן לנו כוחות להמשיך. אני לא יודע אם אני יכול לשים את האצבע על קשר ישיר בין הרצח של מיכל לבין הרצון שלי לתרום כליה. בסוף אבל זה תוקף אותנו איך שזה תוקף אותנו. ואולי הדרך שלי הייתה בלהרבות טוב בעולם. אלוהים ברא אותנו
שככל שאנחנו נותנים יותר, ככה אנחנו מרגישים שאנחנו מקבלים יותר. זה מנגנון מדהים שיש לנו, שהכוח שלנו מגיע לנו הרבה פעמים מנתינה, ולאו דווקא מלקיחה לעצמנו. יום אחד שמעתי ששכן שלי פה תרם כליה דרך עמותה שנקראת מתנת חיים, ואמרתי, אוקיי, בוא נבדוק על זה. שאל אותי הרופא בוועדה, אמר, בסוף, בשורה התחתונה, אתה נכנס בריא, ואתה יוצא מהניתוח פחות בריא. למה אתה עושה את זה לעצמך? אמרתי לו, דוקטור, מפתיע אותי שאתה אומר את זה, אני מרגיש שאני יוצא יותר בריא. מה קובע את הבריאות שלנו? כן? האם זה איך שכל החוטים מחויטים אחד לשני? הרבה פעמים זה מה המצב שלנו כבני אדם, ואני הרגשתי שאני נותן כליה, אבל אני נתרם באותה מידה, כלומר, באהבה ובסיפוק ובהגשמה. שלום, מה שלומך? אפשר לפה ציין? כן, איך אתה מרגיש? זה ברוך השם. החזרתם לי את החיים, עכשיו אני יכול להיות קצת יותר. בכל מיני עיסוקים שאני עושה, אני משתדל לתת בזה ערך מוסף כדי לגרום לאנשים להבין שהדבר שאנחנו צריכים לעשות בעולם הזה זה לעשות טוב. ואני חושב שזה חלק ענק מהליווי הזה של מיכל. כלומר, מיכל מחוללת פה מהפכה, ואנחנו פשוט לוקחים חלק בתהליך הזה.